שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני תפילה. בעולם המודרני היום רבים יש להם סידור בתוך הפלאפון. יש להם, מתקינים להם בתוכנה, מעבירים להם קובץ שיש בו את הסידור, ובתפילה הוא רוצה להתפלל מתוך הסידור. האם זה מותר או אסור? שהרי בשולחן ערוך כתוב שבתפילה אסור להחזיק שום דבר בידיים. מדוע? זה דבר שהוא מטריד את האדם מכוונת התפילה. מחזור, סידור, פוסקים מביאים, זה לצורך המצווה, לצורך התפילה, לכן מותר להחזיק סידור בתפילה. ולכן, אין פה טרדה. לפי זה, פלאפון, גם אני צריך אותו לצורך התפילה, אבל יש איתו טרדה לא פשוטה. פלאפון רגיל, כשר, מספיק שמישהו יתקשר פתאום יהיה איזה תזכורת שהוא עשה, דברים כאלו, אפילו ירטט, כבר יבלבל אותו. לפעמים אנחנו בתפילה מרגישים, הפלאפון רוטט בכיס, כבר מתחילים משהו, אומר, מעניין, מי מחפש אותנו, מה? סתם יצר רע. כאילו, כבר מה יכול להיות? זה מקרה כזה, אסור לאדם להתפלל מתוך הפלאפון. אלא אך ורק, אם הוא ניתק, לא רק שניתק את הרטט או הצלצול, אם הוא מתפלל מתוכו, פה הוא צעיר בכלל לשים אותו על מצב טיסה, שזה אין קליטה בכלל. מדוע? הרי באמצע התפילה פתאום הוא יקבל הודעה, פתאום יקבל שיחה, הוא מסתכל בסידור, פתאום הוא רואה תפילה, הוא רואה פתאום שיחה, זה מבלבל אותו. כיוון שזה מבלבל אותו, אני עכשיו מדבר איתכם, אני מקבל עכשיו שיחת טלפון, כבר אני מתבלבל. הנה זה משמיים, דוגמה חיה, כמה אדם, כבר בכיס זה מפריע לו. אז אם אני משתיק אותו, זה בסדר, אבל להתפלל מתוכו, לא יעזור שתשתיק אותו, אתה רואה שיחה? לכן אין יותר להתפלל מתוך סידור, אלא אך ורק אם נטרלת את כל הקליטה שלו, שום הודעה או צלצול לא תקבל, ובזה אי אפשר להתפלל ממנו. תודה רבה.